הדבר אשר דיבר אדוני אל ירמיהו הנביא לבוא נבוכד רצר מלך בבל להכות את ארץ מצרים הגידו במצרים והשמיעו במגדול והשמיעו בנוף ופתח פנחס אמרו התייצב והחנך כי אכל החרב סביבך, מדוע נסחף אבילך, לא עמד, כי אדוני הדפו, הרבה כושל גם נפל, איש אל רעהו, ויאמרו קומה, ונשובה אל עמנו, ואל ארץ מולדתנו. מפנם חרב היונה, קראו שם פרעה מלך מצרים שעון העביר המועד. חי אני נאום המלך, אדוני צבאות שמו, כי כתבור בהרים, וככרמל בים יבוא, כלגולה גולה לך. יושבת בת מצרים, כי נוף לשמה תהיה, ונצאתה מעין יושב. עגלה יפפיה מצרים, קרץ מצפון בבה. גם שכיריה בקרבה כעגל מרבק, כי גם המה הפנוא, נשו יחטב לא עמדו. Medam, ba kolah, baulah, yara, Madonai, yehaker, ki Baalehem et kolah ki yelechu uvkardumot baula etim karetu yada neuma donai ki loyehaker ki ve mearbe veenlahem mispar. הובי שבת מצרים, ניתנה ביד עם צפון. אמר אדוני צבאות, אלוהי ישראל, הנני פוקד אל עמון מנו, ועל פרעה ועל מצרים, ועל אלוהיה ועל מלאכיה. ועל פרעה ועל הבוטחים בו, ונתתים ביד מבקשי נפשם, וביד נבוכד רצה מלך בבל, וביד עבדיו ואחרי כן תשכון כי מקדם נאום אדוני ועתה אל תירא עבדי יעקב ואל תחת ישראל כי הנני מושעך מרחוק ואת זרעך מארץ שבים ושב יעקב ושקט ושאנן ואין מחריד אתה אל תירא עבדי יעקב נאום אדוני, כי איתך תכעניקי אעשיך לה בכל הגויים אשר הידחתיך שמה ואותיך לא אעשיך לה ואיסרתיך למשפט ונקה לא אנקקה o alenu adonai tewa ochemo kedo israel